שלום לכולכם, אנחנו בחוף ציילון, היום יום חמישי, יום אחרון של תחרות, אנחנו בסקטור של אג'ואד ודיאנה, קבוצת גולן ספורט פישינג, ממסעדה? ממסעדה, כן. מהגולן. מרמת הגולן. כן. אז הם מחייבים אותי להיות איתם בתמונה מה שנקרא, אז תראו אותי עכשיו בפנים. או יושבים או שנינו עומדים, אני לא אדבר שאתה... שאני יושב ואתה עומד. נגיד לך שלום אפשר? שלום. אמת? אני עובד קשה כל השנה, אני מחכה לשבוע הזה. אתה יודע שאני לא רציתי בכלל להתחרות בדקה האחרונה, כי יש לי בעיה גופנית, אבל אני מה זה נהניתי, פירקתי את כל הלחצים שלי פה למרות התוצאות, הרעות כאילו, אבל אני עם החבר'ה, זה מה שמשמח אותי גם השנה הראשונה עם החבר'ה, כמה קבוצות שהם... אני אדבר על זה גם. כן, אני אוהב אותם. פשוט להתחרות עם אנשים שאתה אוהב, עם כל הקבוצות, בלי שום קשר, אני... זה לא מבאס אותי בתוצאות. בטבלה לא מעניינת אותי, כי אני מתחרה עם האחים, עם המשפחה, עם האנשים שאני אוהב, באמת. חוץ מזה, היה לנו המון דגים קטנים. אני, אם הייתי סתם בעל להחלטה, הייתי אומר אחרת, או לתת למשתתפים להיכנס עד הברכם למים, למרות שזה לא טוב, הדייג טוב, הוא צריך להוכיח עצמו מהחוף. אני בזריקה, אתה מתכוון. כן, לפחות בזריקה. אכילה לא אכפת לי, אבל הזריקה צריכה להיות קצת קדימה, אבל אני לא מצליח, ויש כמה שלא הצליחו, בגלל זה אין לנו דגים. כי פה במרחק 100 מטר יש 3.20 עומק, קרפיון הוא לא יחפש את זה, וגם בסקטור הזה הוא סקטור מאוד קשוח. תסתכל, אתה כמקצוען, קודם כל תפס אותי יומיים סחב, אצלהם היה רגוע, כי יש להם את הגנה של הקיר שם, של המלון וכל השיח. תפס אותי כל האוכל שפיזרתי, ופיזרתי אוכל עשיר, הוא בימיני, בימין שלי. ואחרי זה כל הקטנים, 870 גרם, כמו אור, שיחקנו כל הלילה, לא נתנו לנו לישון גם ביום. וזה מעצבן קצת, אבל אין מה לעשות, זה התחרות. כן, זה הגורל שאתה מקבל סקטור מסוים. ומפה אני אומר, אני כל כך, כל כך שמח שיש קבוצות מהמגזר שלנו, התחילו קצת זה להתקדם. אם כן, בסימברי יש קבוצה, הם ותיקים ממני, אבל הם, לא היה להם מצפון להיכנס לתחריות, הם נכנסו והם שמחים. הם סיפרו, כן. כן, למרות שגם נפלו בסקטור לא, לא הכי טוב. מזל. שמע, לפעמים זה נופל, אבל זה, זה מזל, זה מה לעשות, אנחנו נמשיך ונהנה שמה, יחד. כן. סתם, סליחה שאני קוטע, תיקח, ספורטאים ידועים בעולם, בוא נגיד ככה. כן. שמדליו זהב על כל הבטן, מה שנקרא. כמוני, כאילו, כן. יפה. אבל מה, הם הרי מראים רק את הניצחונות. נכון. כשהם כותבים בפייסבוק, למשל, שמקום שני, מקום ראשון, זה רק הניצחונות. אבל כמה יש להם תחרויות בשנה, זה פשוט חבל לזמן, כן. ששם הם לא במקום ראשון, הם לפעמים במקום האחרון. על זה כמובן לא כותבים. אז כאילו, תמיד יש הרגשה שיש ספורטאים שהם תמיד מנצחים. בכל מצב הם מנסים, אבל זה לא נכון. לא, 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 אין כזה דבר, אני לא חושב. אתה זוכר אלוף עולם שהגיע לכאן? מי אנחנו? שני אלופי העולם, רבונו של העולם, שני אלופי העולם, יוציאו דג של כאילו 300. אני הייתי הכי קטן בין כולם, כאילו, מבחינת גם ממידע וגם זה, אני הובלתי אותו, אבל זה לא אומר שאני טוב ממנו, זה ה... תשמע, זה הדייג, זה הכי בדייג. אם אתה בא לדוג ואתה מוציא כל יום, היום רביעי נמאס לך ואתה יוצא. זה ככה קרה לנו בהרבה מקומות. אבל בזה שאין לך, אתה אומר, יאללה, שנה הבאה יהיה, אני אעשה משהו אחר, אני אתקדם במשהו, המזל שלי יהיה משהו אחר, אז זה הכי בדייק. וחוץ מזה, התחרות היא דבר, אמת, כל הלחצים שאתה עושה בכל בשנה של העבודה, של הבית, של כל הזה, אז אתה בא... זורק את זה בכנרת, אתה כאילו מפרק את כל הזה. זה שבוע מנוחה עם האנשים שאני אוהב, עם אשתי, אני לא נפרד ממנה רק פה, כי שם תמיד יש הפרעות. אז פה אנחנו יושבים, מדברים, שמחים, וגם אני מתחרה באנשים שהכי אוהב, אם זה מקבוצת כל אנשי ישראל, אני מרגיש מאחור משפחה אחת, באמת.
אני מת, אני תמיד בא צמר לראות אותם לפני שאני אתחרה איתם, כי אני... תצבק. אני מתחרה באחים, אני כל הזמן אתמול התפללתי לחבר'י שלי, נשבע לך, לא אכפת לי מה כל התוצאות שלי. כל הזמן דיברתי אותם, תעשו ככה, תעשו ככה, אולי זה יעזור, אולי זה יקדם משהו. וששלחו לי את הביקפיש, רוצה אחת של הרויאל קאר, כל הכאב שהיה לי אתמול ממש קיבלתי, רקדנו פה. זה היה לי שמחה, כי הם רק מתחילים, אתה מבין? כן, כל הזמן מספרים עליך. כן, הם מתחילים. אבא. כן, אני באמת אוהב את כולם. בוא שלא נעשה כאילו בגלל שהם במגזר שלי, אבל אנחנו, כי זה החברים הקרובים הכי קרובים. בתחביב. כן, בתחביב, והם טובים מאוד, ואני אוהב אותם. ומאחל להם המשך עם הספורט הזה, ועוד הם יתחילו, עכשיו הם מקצוענים, הם יכולים להביא עוד קבוצות, ועוד קבוצות, ושהספורט הזה יתפתח אצלנו לפחות, אתה מבין? אז לא היה. וזהו. בזה שלא היה לי פה דגים, אני חייב להסביר את עצמי לרגע. באמת, אני נפלתי בסקטור מאוד קשוח, מאוד מאוד קשוח. תפס אותי יומיים, סחב חזק. כל האכילה ששמתי, זרק לי את זה שמה, ולא הצלחתי להוציא דג אחד. يعني, כאילו, אין אוכל, אין איך לתפוס, כי הדג הוא לא נמצא פה, אני צריך להביא אותו מהעומק. אני לא מאמין שזה אומר לך מימין וזה אומר לך משמאל. לכל דג יש לו את הדרך שלו. אני יכולתי לתפוס פה רק עוברי דרך, כאילו, אני יכולתי לתפוס. תיירים, כמו שאנחנו קוראים. וזה לא כל כך מעצבן אותי. אני שמח שאני בריא ואנחנו בריאים. עבר התחרות שכולם לא היה לאף אחד חס וחלילה זה, ואני עם האנשים שאני אוהב, זה מה שאכפת לי. בידש חם לאבוטר, זה המפלצת, הבן אדם הזה. בחור הזה. כל הזמן התקווה שלי הייתה איתו. אצלו, כי הוא אמת, מקצוען, מהטובים, מהמשפחה, כן, מהטובים. רק החבר'ה שנפלו בשיזף. בשיזף יש לנו... כן, בשיזף, איזד פיירטס, כן. הם, אתה לא תאמין כמה הם טובים, הם מקצוענים טובים מאוד, אבל בסקטור הזה, ביום הראשון של התחרות שבאתי לכאן, עוד לפני שנכנסנו לכנס, אני הייתי שם וראיתי שסימנתם שם, אני ממש לא אהבתי את זה, ודיברתי באותו רגע עם, לא רציתי להפריע לך, דיברתי עם אלכס, אמרתי לו, אם יש מקום אחר, להוציא את הסקטור הזה, כי אז פגשתי גם חבר'ה מראשון לציון, אני מכיר אותם, הם לא משתתפים בתחרויות, אבל הם תותחים. שלושה ימים עמדו שם, לא הצליחו להוציא כלום, אתה מבין? הסקטור הזה הוא היה מהטובים בכנרת, בזמנים שהיה מים כן, רדודים, וממש, אני דאגתי איפה שהם זורקים עכשיו. אני ישבתי עם האוהל איפה שהם זורקים עכשיו, אתה מבין? זהו, הכל עבר בשלום, הכל בסדר, נהננו, זה מה שחשוב לי, ונחכה שנה הבאה, אם נהיה עוד בחיים. בטוח, אתה חייב. אין בטוח, אני לא יכול, אני אומר, אני מקווה שנהיה, כולנו בריאים וכולנו שמחים זה, נשתתף, ואני מקווה שיהיה לנו יותר טוב, תוצאות יותר טובות. תודה רבה לכם, חבר'ה. על לא דבר, ואנדרי, אני חייב להוריד לך כובע. אתה מהאנשים שהכי אוהב, אמת, אתה עשית, רעננת את המדינה הזו. לא היה לנו. כל הזמן שמאז שהיינו ילדים, הסתובבנו בבריכות, עשינו כל הדברים השטויות, הדג הזה, אז אני צוחק, אז איך היינו עושים את זה, למרות שהיה כיף. נכון, נהננו. אבל כן, אבל להיות עם, אתם לימדתם אותנו את הכל. ועכשיו אתה מלמד. ועדיין אני לומד, ימשיך, איך אומרים, דייג. חי מאה שנים לומד ובסוף מת, סליחה על הפיתוי, הוא לא מבין כלום. אתה מתנהג עם דבר שאתה לא רואה, עם דבר יש הפתעות. לך תדע, עכשיו אנחנו מדברים, פתאום יצא לך מפלצת, תגיד כן. של 18 קילו. מפלצת של ה... כן, זה החלום שלי. כל הלילה שכבתי עם המפלצת הזו, כל הלילה. גם אני. היא אומרת לי, אני שמונה, כל הלילה שחקנו. באמת, זה כיף, זה הנאה שלי שאני, אני לא באתי להתחרות, אני באתי, יש חלום, אני רוצה להגשים אותו, להוציא את הדג הגדול, לא חשוב, בתחרות, לא בתחרות, אני...
הבנתי. כן, הבנת את המטרה, ואני מקווה שיהיה. טוב, תודה רבה. על לא דבר. בואו נראה מה קורה שם בפנים. כן, היו די הרבה אנשים. אז לכולם, תודה רבה, תודה לקבוצה. אנחנו נתראה בעולם מחר. כן, ואני רוצה לאחל כל כך מזל טוב למנצחים ולאלה שלא הצליחו כמוני, כאילו לא להתבאס, עוד יבוא ימים שהכל ישתנה והכל יהיה טוב. אני, תראה איזה אנשים ספורטיביים, אתמול שהחבר'ה שלי הוציאו את הביג פיש, איך קיבלו אותם, איך התגובות, כולם מהקבוצות המובילות, אם כן, ג'סטרים, כל הזמן היו מובילים, תראה איפה הם עכשיו בטבלה, אז הם קיבלו את זה, זה הספורט, וצריך לקבל... לסמוח גם על הניצחון של מישהו אחר. כן, נכון, זה טוב, אני... זה הספורט האמיתי, אז כל הכבוד להם, ואנחנו נמשיך עד הדקה האחרונה, יש עוד הרבה הפתעות, יש מצב שהכל ישתנה. כן? אז תמשיכו ונתראה, ותודה רבה לכם. תודה לך, ואני מודה עוד פעם לשופטים ולכל אלה שעבדו קשה בשביל לעשות לנו כאילו קל ושמח. זהו, אין לי הרבה מה להגיד. תודה. על לא דבר.